הגעתי כמוזמן דווקא, לא כתקליטן, כי גם אני תקליטן, לאירוע, ואז אני רואה על הבמה, אני שומע קודם את המוזיקה רצה כל כך טוב, היא כל כך מתאימה לאותו סגנון של קהל שזה היה, ואני עולה על הבמה, והוא במאור פנים מקבל אותי, ואני אומר, רואה את כל בדיוק איך זה, זה קלטה לשבת אגב. אז בוא תספר לנו ככה, מה... הנה, אשר. השאלות בדבר הפלטילי הזה. טוב, קודם כל שמחים להגיע לשידור של הצוות היקר. לשמחתנו כפולה. ברוך השם. לא לגולנו. תמיד שואלים אותי לגבי החברה שנקראת נשמת קולך אם אני מהרדיו. אז אני לא מהרדיו, אבל יש לי חברים מהרדיו. זה גם, נו. מה שאנחנו אומרים בעצם זה מה שהיה בעצם מתנגן פעם, אוקיי? אמנם זה המכשירים החדשים בשוק. פטפון אלקטרוני? גם. היום המושג שבעצם הדיבור של היום זה נקרא קונטרול, אוקיי? אבל בעברית שולט, קונטרול. קונטרול, כן, זאת אומרת יחידה אחת. יחידה אחת. באמת תוך כדי המצלמות לנסות ככה... המצלמה תראה לכם בכיתוב הזה.